היי בנות, אז בעצם הסרטון הזה הוא על הג'ל הזה, אבל אני רוצה להראות לכם את ההבדלים. אתן יודעות שאני עובדת עם הסטפ 1, שזה ג'ל שקוף, שהוא מאוד רך, מאוד נעים לעבודה, גם לתלמידה וגם למישהי שעובדת מהר, יותר מקצועית, ופשוט מסתדר מדהים על הציפורן. יש לסטפ 1 גם פינק סטפ 1, שגם איתו אני עובדת, בדרך כלל למי שאוהבת ניודים, לחיילות. אתן רואות כאן את הצבע שהוא יותר מרוכז על הציפורן, אבל כאילו יותר מרוכז, סליחה, בקופסה, אבל כשאני מניחה את זה על הציפורן הוא לא כזה, הוא יותר ורוד בייבי. אז זה הסטפ 1 השקוף, וזה פינק סטפ 1. יש את הסופט פינק, אבל זה אקסטרים, זה ג'ל יותר סמיך, והוא גם כן ורוד בייבי כזה, מאוד מאוד יפה, קצת שונה ממנו, אבל הוא יותר סמיך. איתו אני עובדת יותר על ציפורניים שהן יותר ארוכות. על אלו נורא קל לעבוד, על ציפורניים קצרות. עכשיו קיבלתי את האידיל פינק, ושהוא סטפ 1, הוא כמוהם, והצבע שלו זה צבע קאבר, צבע מייקאפ, בדיוק כמו שיש לנו בהפקות אקריל. תראו איזה צבע מדהים, מדהים. זה סוג של חלבי, חלבי ורוד, פשוט צבע מהמם. אז זה הגוונים שיש לי בסטפ 1, השקוף, הוורוד בייבי והקאבר. יש באפקות אקריל, לפעמים שאנחנו עושות בייבי בומר, פרנצ'ים באקווריום, אז תמיד אנחנו משתמשות באפקת אקריל שהיא בעצם קאבר, אז יש את זה גם בג'לים. אז אני הולכת לעבוד על הלקוחה שלי, על הציפורניים שלה עם הג'ל הזה. אני מקווה שהיא תרשה לי להוסיף גם את הזכוכיות, ואז יראה פשוט מושלם ביחד. אז יאללה, בואו נתחיל. היי בנות, אז כמו שאתן רואות, הלקוחה שלי חזרה למילוי, וכן, נשברה לציפורן, וכשמספרים ומראים סרטון, מראים תמיד הכל. ולא לוקחים לקוחה שחוזרת מתוקתקת, אלא גם לוקחים לקוחה שחוזרת לא מתוקתקת, כי אין כמו האמת. אז כמו שלי זה קורה, אבל לא יודעת אם זה באשמתי. כן, אורית, כמה זמן עבר? 3 שבועות? ומה קרה פה? זה יד ימין שלה, שימו לב. קיבלתי מכה. אני מראה תמיד את הכל, מראה את האמת, אם זה באשמתי, זה או תמיד באשמתך, או ענת, אנחנו באמצע סרטון. זה תמיד באשמתך. או באשמת הלקוחה. אני פשוט עושה את זה כי אני לא רוצה שאף אחת תהיה חסרת ביטחון. לכל בונת ציפורניים זה קורה, שזה מתקלף, שזה נשבר, אין דבר כזה. אז זה יכול להיות לפעמים באשמתנו, וזה יכול להיות לפעמים באשמת הלקוחה. טוב, אז אחרי שחפרתי לכם, וענת כמובן הייתה חייבת להעיר את ההערות שלה, אני אשייף ללקוחה את הכל, ואני אחזור אליכם להראות לכם את הדבר המדהים הזה של הג'ל. מתחילה עם שכבה ראשונה שהיא בעצם שטוחה, מורחת חלק, שכבה אחת שתהיה דקה. גם תמיד תקפידו בג'לים למורח את השכבה הראשונה דקה, שזה לא חלילה ישרוף ללקוחה במכונה, אלא אם כן יש לה ציפורן דקה, ואז זה בלתי נמנע. אבל עד כמה שזה תלוי בכן, תמרחו שכבה ראשונה דקה. איזה צבע מהמם. אחרי שזה יצא מהמכונה,
שוב שכבה וגם דקה. אני מורחת שכבה דקה על הכל, כמו שאנחנו מורחות בלק פעם שנייה על מנת לקבל את הגוון. אז ממש לא אוהב למרוח דק. אחרי שהשכבה השנייה יצאה מהמכונה והיא דביקה, אז אני שם את הזכוכיות. אחרי ששמתי תודי את הזכוכיות, אני שמה ג'ל שקוף, א' כדי לשמור על הזכוכיות וב' לא לשייף את הגוון היפה של הצבע, בדיוק כמו שאנחנו עושות באקווריום באקריל, שאנחנו שמות את המוטיב בפנים ואז לוקחות כדורים של אקריל שקוף ובונות מעל. אז אותו דבר גם בג'ל שאני עושה באקווריום. אז אחרי ששייפתי את הכל עם ראש קרחת, אני מאבקת ומתחילה לעבוד עם צירה. עכשיו, דבר אחד שלא אמרתי לכם בתחילת הסרטון, כמובן שהתחלתי עם ויטה פריימר וטאק, לפני שהתחלתי עם הג'לים, פשוט לא הראיתי את זה כדי לחסוך זמן בסרטון. אתן יודעות שאני שמה את זה תמיד, מי שעוקפת אחריי יודעת שאני שמה את זה תמיד לפני שאני מתחילה לעבוד בג'לים. אז מה שאני עושה עכשיו, אני רק משייפת ועושה עיצובים סופיים, מחליקה מעל, והציפורניים מוכנות לקבל את הלק בסיס הוורדרד שאני הולכת לשים מעל כל זה. אחרי שסיימתי עם השיופים, אז אני מנקה עם פט כותנה ואלכוהול. אני הולכת לשים בסיס ורדרד כדי לחזק את הוורוד וכדי שהאקווריום הזה יהיה עוד יותר יפה.